מסופר על מלך גדול שהיה מלך חכם מאוד, שיום אחד הוא קרא לכל היועצים שלו ולכל השרים ולכל החכמים של המדינה. הוא אמר לכולם, יש לי מבחן לבחון אתכם על ההתנהגות שלכם, על המחשבה שלכם, על זה שאני אסמוך עליכם על העצות שלי. כל החכמים וכל השרים היו לחוצים לראות מה המבחן שהמלך עושה. הלך המלך לקיר לבן וחלק וארוך, ולקח צבע אדום, צבע שחור גדול, ועשה פס על הקיר, פס גדול עבה. והוא אמר לכל היועצים שלו, תקטינו לי את הפס הזה, אני רוצה לראות את הפס השחור הזה, הבוהק הזה, החזק, שרואים אותו חזק, תקטינו לי אותו. עמדו כל החכמים והתחילו לחשוב איך אנחנו יכולים להקטין את הפס, בלי לצבוע, בלי לטשטש אותו, אלא איך אפשר להקטין אותו. אחד הלך וניסה להפוך את הצבע, אמר אם נסתכל על זה הפוך, כל אחד אמר עצה אחרת. כל העצות לא היו נכונות. איך אפשר להקטין צבע שחור, גדול, על קיר, לבן, איך אפשר להקטין אותו? אף אחד לא הצליח. עד שבא חכם יהודי ולקח אותו צבע ועשה פס הרבה יותר גדול מהפס הקטן שהמלך עשה. ועשה פס גדול מאוד, רחב יותר וגדול יותר. אמר אותו חכם למלך, הנה, עכשיו הפס שאתה עשית הוא כבר יותר קטן ממה שהוא היה לפני כן. זה יסוד גדול לחיים. אדם שיש לו פס שחור בחיים, יש לו צרה, יש לו בעיה, יש לו משהו. לפעמים לבוא להתמודד, לפתור את הבעיה, אי אפשר. איך אפשר לפתור בעיה שהיא קיימת? איך אפשר לפתור בעיה שהיא נמצאת? היא כבר נמצאת, היא קיימת, זה פס שחור על הקיר. איך אפשר להקטין אותו? איך אפשר? ברגע שאדם יעשה פס יותר גדול ממנו, משהו יותר רחב ממנו, משהו יותר חשוב ממה שיש על הפס על הקיר שהמלך עשה, אז הבעיה השחורה הולכת ונהיית קטנה. יש בעיות בחיים שאין להם פתרון, צריכים לחיות איתם. איך מקטינים אותם? על ידי שעושים פס יותר חשוב, יותר ארוך, יותר גדול. שמים את המשמעות של החיים על דברים יותר חשובים. שמים את המשמעות של החיים על דברים יותר רציניים. אז הפס השחור הקודם הולך ונהיה יותר קטן, וכמה שהפס החדש שעשינו יותר גדול, הפס השני הקודם נהיה יותר קטן. נשים את המשמעות של החיים על דברים עיקריים, ונעשה אותם הם הגדולים, הם החשובים. ואת הדברים שהיו עם פס שחור, נקטין אותם על ידי זה שנברא וניצור דברים יותר משמעותיים ויותר גדולים ויותר חשובים, וכך הבעיה השחורה תלך ותקטן, תלך ותהיה פחות חשובה ופחות משמעותית. קדוש ברוך הוא יושיע את כולנו שנזכה לגאולה שלמה ונראה את האמת ונדע לבנות דברים אמיתיים, חכמים, חזקים, ברי קיימה, שיהיו הם העיקר, ואת הדברים שאין מה לעשות והם נמצאים איתנו, דרך לחיות איתם ולקטין אותם על ידי דברים חיוביים שיותר גדולים. בבקשה, מכל הצדיקים, האהובים והחביבים, עכשיו שלחנו קובץ של הדברי תורה, כל הדברי תורה שאמרנו השבוע פה. והדברי תורה האלה זה אור גדול וסודות תורה נשגבים. כולנו שותפים לדבר תורה ולחיזוק הזה. ברוך השם, אנשים צדיקים ישבו וכתבו את זה בטוב טעם ודעת. השתדלו צדיקים כל אחד להדפיס את זה בכמות ולחלק את זה בבתי כנסיות לשבת קודש. יזכו אותנו שהזכות של זיכוי הרבים הזאת תעמוד איתנו לבריאות ולאריכות ימים, ובעזרת השם שהיסודות של שוב הישראל והנהגות של האבות הקדושים בכל התורה הזאת תמון כל הדרך של רבותינו ואבותינו הקדושים, שזה אור גדול. תעמוד איתנו, תעמוד עם כולנו, שבעזרת השם נקיים ופרצת הים הרקד מצפון ונגבה, ונזכה בעזרת השם לגאולה ולישועה ולהצלחה מרובה. השתדלו כל מי שמדפיס את זה ומפיץ את זה בבתי כנסיות, ישלח לנו את השם שלו, ובעזרת השם נשתדל לברך ולהתיר בעדו. התורה הזאת זה אור גדול, זה סודות תורה גדולים, זה דברים נשגבים, ובעזרת השם הלימוד והתורה של שוב הישראל של הזמן הזה, זה הכוח והנהגות והדרך לדורות הבאים, שבאור הזה ישכון אור ויהיה ישועה ויהיה כוח לעמוד ולהינצל מכל היצר הרע ומכל הדברים הקשים של הדור. תודה רבה צדיקים ובשורות טובות, ובשעה 5 נשתדל לדבר מהדברים האלה ולפרש ולהעמיק בהם יותר. תודה רבה, בשורות טובות והצלחה מרובה. ב-
בעזרת השם, צדיקים וחסידים ואהובים, השתדלו לפני שבת קודש להדליק נר לכבוד עטרת ראשנו רבי דוד אבוחצירא. בשבת קודש זה יום ההילולה של רבי דוד אבוחצירא, שהיה קודש קודשים. רבי דוד אבוחצירא היה הבן של רבי מסעוד, נכד של רבי יעקב אבוחצירא, שהיה קדוש עליון, היה קדוש קדושה עצומה. מסופר עליו שהוא היה אדם עם קדושת העיניים גדולה ביותר, וחמש שנים הוא היה עיוור. אחרי חמש שנים שהוא היה עיוור, הוא אמר לכל הסובבים אותו שקשה לו בזה שהוא עיוור, הוא פטור מכמה מצוות בגלל שהוא עיוור והוא חייב לראות. הוא ביקש ממנם להביא לו את הספר של רבי יעקב, מחשוף הלבן. הוא ישב עם הספר ויחד כמה ייחודים, ועין אחת נפתחה לו והוא התחיל לראות בה, אחרי חמש שנים שהוא היה עיוור. ומתי שאמרו לו, אם כך, תעשה ייחודים ותפתח את שתי העיניים, שתראה בשתי העיניים, הוא אמר להם, מספיק לי לראות בעין אחת, אני לא צריך שתי עיניים. רבי דוד אבוחצירא היה קדוש עליון, היה מרומם מעם. מסופר שרבי דוד אבוחצירא, ידוע שרבי דוד אבוחצירא כתב שלושה ספרים. ספר אחד, שכל טוב על התורה, ספר שני, רשע וסיפה, ועוד ספר, ועוד ספר, פתח האוהל. שלושה ספרים שהוא חיבר שיש בהם קדושה ורוממות הנפש גדולה. ידוע איך רבי דוד אבוחצירא מת על קידוש השם. באותם שנים היה מלחמה בין הערבים לבין הצרפתים והנוצרים. והצרפתים והנוצרים כבשו את מרוקו. וקם איזה ערבי שהיה קשה וחזק, אמרו שהוא מהנכדים של אותו הנביא שלהם, שהוא הלך והיה נלחם, לקח חיילים, והיה נלחם מלחמה קשה, והיה מצר את, ליהודים את החיים, והיה מצר את צעדיהם של היהודים בצורה קשה ביותר. והוא לאט לאט הלך והשתלט על הכל, על כל מרוקו. והוא החליט באחד הימים שהיהודים עוזרים לנוצרים ולצרפתים, ובעיקר רבי דוד אבוחצירא הוא עוזר לצרפתים, עוזר להם ואומר להם מה שקורה במרוקו. הוא הלך והתחיל לגזור גזרות קשות. היה איזה שבת קודש אחת, שערב שבת הוא הודיע שהוא גוזר גזרות קשות, היהודים היו בבעלה גדולה. בשבת בבוקר הוא קרא לכל היהודים לבוא לכיכר של העיר, שהוא רוצה לחשוב מה לעשות איתם. אותו שבת רבי דוד אבוחצירא לבש בגדים שחורים. הוא היה מקפיד כל שבת ללבוש בגדים לבנים, באותו שבת הוא לבש בגדים שחורים. ומתי שאותו רשע קרא לבוא לכולם לכיכר העיר, חיפש איפה רבי דוד נמצא, ראה שרבי דוד לא נמצא. שלח לקרוא לרבי דוד. רבי דוד הגיע לכיכר של העיר, הוא שאל אותו בכעס גדול, למה אתה שולח מכתבים לצרפתים ומלשין פה על כל הערבים, על כל מה שקורה פה? רבי דוד ענה לו בקור רוח, אני לא עושה את זה. הוא כעס, אמר לו, אתה עוד עונה לי כך? נתן הוראה להרוג אותו, אותו ועוד שתי אנשים הקרובים אליו. לקחו את רבי דוד, קשרו אותו לתותח וירו פצצה, וכל הגוף של רבי דוד התפרק. ויש אומרים רק הכתף התפרקה. ואז לקח את הגופה שלו ולא נתן אותה ליהודים. והיה צער גדול, והוא גזר גזרה שמי שיפקה על רבי דוד יהרגו אותו, שאף אחד לא יפקה ולא יצטער. עברו ימים והוא לא נתן את הגופה, ששילמו הרבה כסף פדיון וכופר שיתנו את הגופה, נתנו את הגופה בתנאי שיקברו אותה בלוויה מצומצמת ושאף אחד לא יפקה בלוויה. כך קבעו את רבי דוד בצער גדול, אף אחד היה אסור להוריד דמעה בלוויה. אחרי כן הוא שלח עוד פעם לגנוב את הגופה של רבי דוד ולבקש כופר על הגופה. מסופר שפתחו את הקבר ולא מצאו שם את הגופה. רבי דוד היה סולת נקייה טהורה, היה קדוש עליון, קדוש בקדושה גדולה גדולה. בעזרת השם צדיקים השתדלו כל אחד להדליק נר לפני שבת קודש, ולחשוב על הצדיק, לחשוב על המעשה של הקידוש השם, שהרגו אותו על קידוש השם, לחשוב על צדיקים וקדושים שמתו על קידוש השם, זה נותן כוח גדול ומרים את הנפש למקומות גבוהים.
אנחנו מברכים אתכם צדיקים בזכות אבות הקדושים. הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו בעזרת השם ישועה וברכה, שבת שלום, שמחה והצלחה. תשתדלו צדיקים על ספר דברים, לקרוא את ספר דברים בשבת. אתם לא יודעים כמה נחת זה עושה לקדוש ברוך הוא. אתם לא יודעים איזה שמחה בשמיים. משה רבנו שמח, ישמחו השמיים ותגיע לארץ. זה עושה נחת גדול ביותר בשמיים. ותדעו צדיקים, המעלה של כל מה שקורה פה איתנו בקבוצות האלה ובעבודת השם היא מעלה רמה ביותר. הקדוש ברוך הוא יש לו נחת, אנחנו חושבים שזה הדבר היותר שעושה נחת לקדוש ברוך הוא בחודשים האחרונים בכל העולם כולו. התורה הקדושה, יראת שמיים, הענווה, דברי השם, ספר דברים, הלימוד כל יום, החידושי תורה שאוזן לא שמע אותה מעולם, הדבקות בקדוש ברוך הוא היא דבקות גדולה ביותר. תסלחו לנו צדיקים שאנחנו לא עונים כל הזמן הודעות וברכות ועונים תשובות על השאלות. אנחנו רואים את כל השאלות, אנחנו מברכים כל שם ששולחים. אנחנו עוברים ימים קשים בבריאות, ולכן קשה לנו הדיבור, קשה לנו לדבר. אנחנו משאירים הכוח לתת את השיעורים ואת הדברי תורה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יושיע את כולם, שיהיה הצלחה וברכה ושמחה וסייעתא דשמיא ושבת שלום. תעשו צדיקים שבת בשמחה. אם יש ויכוחים בבית, כל אחד יוריד את הוויכוחים, כל אחד ימחל על כבודו, להיכנס בשמחה גדולה, לעבוד את השם, לקרוא ספר דברים, ובעזרת השם נזכה לגאולה ולסייעתא דשמיא גדולה. ברוכים תהיו צדיקים, שבת שלום. אנחנו מוצאים בפרשת השבוע, וישראל אהב את יוסף מכל בניו וכו', ויעש לו כתונת פסים, ויראו אחיו וכו', ויסנאו אותו. על זה אומר המדרש בראשית רבה, למה ויסנאו אותו? כדי שיקרא להם את הים. איזה ים? ים סוף. ולכן אומרים רבותינו הקדושים, פסים מלשון פס ים, שהקדוש ברוך הוא עשה פס בים, קרא לבני ישראל את הים. אז אנחנו חושבים כבר כמה שעות קושייה חזקה ביותר. מה הקשר בין הכתונת פסים לבין קריאת ים סוף? כתונת פסים שעשה יעקב אבינו ליוסף זה משהו אחד, ואחרי מאות שנים שהיה קריאת ים סוף, מה הקשר בין זה לזה? אלא אולי חשבנו לבאר ולומר יסוד גדול. אנחנו רואים שהשבטים שנו את יוסף. למה? כתונת פסים. הכתונת פסים זה לא היה הסיבה שבגללה שנו את יוסף. מה היה הסיבה ששנו את יוסף? העומק של הסיבה, בגלל שיוסף הצדיק היה הולך ומביא דיבת אחיו רעה ליעקב אבינו. הוא היה אומר ליעקב אבינו דברים קשים על האחים, ובשביל זה שנו אותו. הכתונת פסים זה רק היה עילה, סיבה, נתפסו על הכתונת פסים למה אבא נתן לו יותר מאחיו. אבל הסיבה האמיתית של כתונת פסים זה רק היה סיבה, סיבה אמיתית של השנאה, היה זה שהוא היה בא ואומר כביכול לשון הרע על האחים שלו ליעקב אבינו. אז אפשר על פי זה לבאר ולומר יסוד גדול. מאותו יום שבני ישראל שנו את יוסף, הם החדירו בעם ישראל בצורה קשה ביותר שלא מדברים רע אחד על השני. יוסף דיבר רע, שנו אותו. יוסף הביא דיבת אחריהם רע לאביו, שנו אותו שנאה גדולה. לא יכלו לדברו לשלום על זה שהוא מביא דיבה רע לאחיו. עם ישראל החדירו, השבטים הקדושים החדירו בעם ישראל דבר קשה וחזק ביותר. כל אדם שמדבר רע על השני הוא נהיה סנוי. זה מושרש בטבע של עם ישראל בצורה חזקה ביותר. גם אם חושבים שפלוני מדבר רע על אחרים והוא קונה את ליבם והוא נהיה חבר שלהם בסיפורים שהוא מספר, זה לא אמיתי. כי עם הזמן הוא נהיה סנוי. וזה התחיל מיוסף הצדיק שהאחים שלו סנו אותו על זה שהוא מביא דיבה רע לאביו. זה נהיה טבע בעם ישראל, האנשים שמדברים רע הם נהיים סנויים. אז מה יצא מזה? בזכות זה אומרים, חז"ל אומרים לנו, בזכות מה נגלו בני ישראל? בזכות שלא היה ביניהם אנשים שדיברו רע אחד על השני. לכן נגלו בני ישראל. הקדוש ברוך הוא לא מצא ביניהם אנשים שמדברים רע אחד על השני. אם כך, בזכות זה נקרא להם הים. מאיפה זה בא? זה בא מיוסף, שאחים שלו שנו אותו ולא היו מוכנים לשמוע ממנו כלום, ושנו אותו והחדירו את השנאה הזאת בעם ישראל, לשנוא את האדם שמדבר רע.
לכן, בזכות מה נגלו בני ישראל? בזכות כתונת פסים, פס ים, הכתונת פסים הזאת, היא הייתה שורש לשנוא את האדם שמדבר לשון הרע, לשנוא את האדם שהולך ואומר רע בין אחד לשני. וצריכים לדעת צדיקים יסוד גדול, אם רואים אדם שמדבר רע על אחרים, לא להתרגש מזה, למה בסוף הוא יהיה סנוי. כל מי שמדבר רע על השני, אפילו שהוא מנסה בזה למצוא חן בעיני אחרים, בסוף הוא נהיה סנוי. למה? כי השבטים החדירו את זה על יוסף, וזה נהיה טבע בעם ישראל. כל האנשים שמדברים ומביאים דיבה רעה, נענשים ונהיים סנויים. ואפילו שיוסף עשה את זה לשם שמיים, אחיו סנו אותו. כי לדבר דיבה זה גורם בטבע של עם ישראל לא לאהוב את האדם שמדבר דיבה. התורה הקדושה אומרת בפרשת השבוע, ויבוא שכמה. שיוסף הצדיק הגיע לשכם בשליחות של אבא שלו לראות מה שלום אחיו. רש"י אומר, מקום מוכן לפורענות, שם קלקלו השבטים, שם עינו את דינה, שם נחלקה מלכות בית דוד. צריך להקשות, למה רש"י לא אומר על פי הסדר, שם קלקלו השבטים, שם עינו את דינה? הרי עינו את דינה לפני שהשבטים קלקלו שמה. אז למה רש"י לא הולך על פי הסדר? היה צריך לומר שם שם שבו את דינה, שם חיללו את דינה, שם קלקלו השבטים, ושם נחלקה מלכות בית דוד. למה רש"י לא הולך על פי הסדר ואומר שם קלקלו השבטים, שם חיללו את דינה, שם נחלקה מלכות בית דוד? היה צריך להגיד את הדבר הראשון, ששם חיללו את דינה ראשון. למה רש"י אומר את השני ראשון ואת הראשון והופך את הסדר? אלא צריך להבין ולומר יסוד גדול. צריך להקשות קושייה על יעקב אבינו. איך הוא שלח את יוסף וסיכן אותו? הרי הוא ידע שהשבטים שונאים אותו. אז מה הוא שולח את השבטים ישר לידם? הוא היה צריך להיזהר ולא לשלוח אותו לשם. אז איך הוא שלח אותו לשם? אלא יעקב אבינו לימד זכות על השבטים. יעקב אבינו אמר, מה השבטים עשו עם דינה? סיכנו את החיים שלהם והלכו ונלחמו להציל אותה. אז יעקב אבינו היה בטוח ששמה בשכם, שהשבטים מסרו את הנפש על האחווה, על אחותם דינה, זה מקום שהאדמה מקודשת בו, שהם לא יפגעו באח שלהם, כי שמה הם נשבעו על אהבת חינם, על אהבה בין האחים. ולכן היה לו את הביטחון לשלוח את יוסף לשכם, כי אמר יעקב, שם השבטים עשו נפש על דינה, אז הם לא יפגעו ביוסף, הם לא יעשו לו כלום, כי במקום הזה הם יראו שבשביל האחים הם מוכנים למות ולהרוג. אז לכן יעקב אבינו היה לו ביטחון שהם לא יעשו כלום ליוסף, ושלח את יוסף לשכם. אבל הקדוש ברוך הוא יודע מחשבות ועילת העילות וסיבת הסיבות, מכוון את הדברים על פי רצון השם, שבסוף רק לטובה קורה כל דבר. אבל המחשבה של יעקב לשלוח את יוסף לבד לשכם, כי יעקב אמר בשכם הם מסרו נפש על דינה, אז לכן אין מה לפחד, הם לא יפגעו שם ביוסף. ולכן רש"י אומר, שם קלקלו השבטים, שם הם שינו את היוצרות, לכן הוא מונה את זה לפני זה שחיללו את דינה. ידוע דברי רבותינו הקדושים, ששלוחי מצווה אינם ניזוקים. אדם שהוא שליח מצווה והולך לעשות מצווה, אין מציאות שאותו אדם יקרה לו נזק. וגם אם רואים שקורה לאדם נזק, זה לא נזק אמיתי. עם הזמן הוא יבין שיצא לו מזה רק טוב. שליח מצווה אינו ניזוק. אם כך צריך להקשות קושייה חזקה, השבטים הקדושים הלכו לראות את צאן אביהם, ואם הם הלכו לראות את הצאן של אבא שלהם יעקב אבינו, זה כיבוד אביהם. ואם זה כיבוד אביהם, שליחי מצווה אינם ניזוקים. הם לא היו צריכים להינזק בשום עניין. וגם העניין של מכירת יוסף, הם לא היו צריכים להגיע לזה. כי שליחי מצווה אינם ניזוקים, הם היו צריכים השם לשמור אותם ולהציל אותם, שלא יחטאו ולא ימכרו את יוסף הצדיק. אם כך, איך זה המצווה לא הגינה עליהם, ששליחי מצווה אינם ניזוקים? אלא, אם נסתכל, כתוב בתורה הקדושה, וילכו אחיו לראות את צאן אביהם בשכם. רש"י אומר על זה, נקוד על את. יש ניקוד על את צאן אביהם. ורש"י אומר, הלכו לראות את עצמם. מה הפירוש לראות את עצמם? הלכו לעניינים של עצמם. אם כך, הם הלכו לעשות מצוות כיבוד אביהם, בזה שהלכו לראות את הצאן של אבא שלהם. אבל המצווה הזאת של כיבוד אביהם לא הייתה שלמה. הם לא הלכו במצווה שלמה של כיבוד אביהם, אלא את עצמם. הם הלכו לראות את עצמם, הם הלכו בשביל עניין פרטי שלהם. אז לא היה להם שלמות של מצוות כיבוד אביהם. המצוות כיבוד אביהם של ראיית הצאן של אביהם,
היא לא הייתה שלמה, לכן לא היה הגנה מוחלטת של שלוחי מצווה אינם נזוקים, ולכן מה שקרה להם שהם נפלו בעניין הזה של יוסף ומחו את יוסף. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלים אותנו, שנוכל להיות שלמים, להיות שלוחי מצווה אינם נזוקים, וכל מעשינו יהיו לשם שמיים. אדם צריך לדעת יסוד גדול, כל עוד האדם שומר על עצמו ונזהר ומתנהג בקדושה ובטהרה, אז הוא נשאר עומד על תילו, והקדוש ברוך הוא עוזר לו ויש לו סייעתא דשמיא הגדולה. אבל ברגע שאדם נגרר ומתנהג כמו אנשים לא ראויים, אפילו רק כלפי חוץ, והוא זז קצת מהיסודות של התורה, כל הבעיות וכל הצרות וכל הדברים הקשים באים לאדם. וכך אומר שלמה בשיר השירים, כשושנה בין החוכים כן רעייתי בין הבנות. מה פירוש כשושנה בין החוכים? נסתכל על פרח שושנה. הפרח יפה, עומד, הכל טוב מאוד. סביבו יש הרבה קוצים. אבל ברגע שהפרח זז ונוגע בקוץ, הקוץ עושה חור קטן בפרח, ולאט לאט מאחור הקטן הזה מתחיל הפרח להתייבש ומתחיל להינזק. הפרח הוא טוב מאוד, השושנה היא טובה מאוד. סביבה יש קוצים ששומרים עליה. ומי שמתקרב לשושנה הוא נתקר מהקוץ. אבל ברגע שהשושנה זזה מהרוח או מכל דבר ונוגעת בקוץ, מתחיל הריקבון והפרח הולך ומתחיל להרכיב עד שנובל. אותו דבר עם ישראל. עם ישראל הוא כמו שושנה בין החוכים. עם ישראל הוא כמו שושנה יפה, טוב, הכל טוב. סביבנו יש הרבה קוצים. הקוצים האלה יכולים רק להועיל לנו, שמי שיתקרב לקוץ ידקר. הקוצים, הבעיות שומרים עלינו. אבל אם השושנה מתקרבת ונוגעת בקוץ, השושנה מזיקה לעצמה שהחור הקטן שהקוץ עשה בה מתחיל להרכיב את השושנה, והשושנה ככה נרכבת עד שנובלת. ככה עם ישראל. לא שומרים על עצמנו כשושנה, יש סביב קוצים, להיזהר לא לגוע בקוץ. אם נוגעים בקוץ, בסוף נובלים ונופלים. זה מה שקרה אצל יוסף. כל עוד יוסף היה בארץ מצרים ושמר על עצמו בקדושה גם כלפי חוץ, לא היה לו אף בעיה. אבל ברגע שיוסף התחיל לסלסל בשערותיו, אז השושנה נגעה בקוץ. נגעה בקוץ, התחיל להרכיב, ואז יוסף, אשת אדוניו, אשת פוטיפר, התחילה לרצות לחטוא איתו, וכך כל מה שקרה, ויוסף הגיע עד לבית האסורים ולדברים קשים ביותר. אפילו שבסוף זה היה משמיים, ויוסף היה קודש קודשים. אבל יהודי צריך לדעת, הוא שושנה, יהודי הוא פרח. ברגע שהפרח נוגע בקוץ, הפרח מתחיל את ה... ריקבון ואת הנבילה, וכך יכול להגיע לדברים החמורים והקשים ביותר. לכן האדם צריך לשמור את עצמו כשושנה, לא לגוע בקוץ, שהרוח לא תיקח אותו לקוץ, שאף עניין לא יגיע להביא אותו לקוץ. יוסף היה כמו שושנה, לא היה לו אף בעיה, הוא היה במצרים, כולם כיבדו אותו, כולם שמרו עליו, אף אחד לא הזיק לו. אבל ברגע שהוא סלסל בשערותיו, השושנה נגע בקוץ, התחילה בעיות ליוסף. אדם ייזהר לא לגוע בקוץ, אדם ייזהר לא לגוע בדברים שהם כמו קוץ, שהם גורמים רק חור קטן, אבל החור הקטן הזה בסוף גורם לריקבון גדול. צריך להשתדל לקבל על עצמנו קבלה גדולה, שכל דבר שאנחנו עושים או רוצים לעשות, תמיד נאמר בעזרת השם בלי נדר, אם ירצה השם, מתי שאדם מקפיד לומר את הדברים האלה על כל עניין, הוא מייחד שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו בכל עניין וכל דבר. וכך אנחנו מוצאים אצל יוסף הצדיק. והראה אדוניו כי השם איתו, וימצא יוסף חן בעיניו. מה פירוש? והראה אדוניו, איזה אדוניו הקדוש ברוך הוא רואה שמה? שבכל מקום השם איתו. בכל מקום האדם שמזכיר את השם, בכל מקום אז השם איתו, השם עוזר לו, ויש לו סייעתא דשמיא הגדולה. לכן צדיקים לקבל על עצמנו בכל עניין, בכל דבר, להגיד את שם השם בכל עניין. אם ירצה השם, בלי נדר, בעזרת השם, אדם יקפיד בזה הקפדה גדולה ביותר. ואז יש לאדם סייעתא דשמיא, והקדוש ברוך הוא עוזר לאדם להצליח בכל דרכיו. ניקח את זה חזק מאוד בנפש שלנו. כל דבר לשים את שם השם איתנו. אם ירצה השם, בעזרת השם, בלי נדר, כל עניין לשים את הקדוש ברוך הוא מול עינינו. ואז יש לאדם סייעתא דשמיא גדולה בכל מעשי ידיו.
לכל האהובים והחביבים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ישועה ושמחה והצלחה וסייעתא דשמיא הגדולה. אנחנו חושבים איך לחזק יותר את כל הקהילה הקדושה ואת כל הדברים שיהיו יוחקו בספר לזיכרון עולם, ואיך בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יפתח לכולנו יותר שערי שמיים, איך נעשה נחת רוח ליוצרנו ואיך לחזק את הפרנסה לכולם. ידוע מה שכתוב בספרים הקדושים, שכוח של משניות זה כוח גדול ביותר, והמשנה מחזקת את הנשמה וגם מחזקת את הפרנסה. מתי שאדם לומד משניות, זה מחזק את הנפש שלו, את הנשמה בשמיים, וגם פותח לאדם שערי שמיים, שיהיה לאדם פרנסה ברווח גדול. לכן, בלי נדר, קיבלנו על עצמנו מהיום, יום ראשון, עד שנה הבאה, בלי נדר, ערב חנוכה, נתחיל כל יום לשלוח משניות על פי הסדר שנשלח היום, וכך בכל יום, וכך בעזרת השם, עד שנה הבאה בחנוכה, נעשה סיום של כל השישה סדרי משנה. וכבר אמרנו ביום שישי, וחזרנו על זה אתמול בלילה בשיעור, ששם השם, השם של הקדוש ברוך הוא זה יוד כה וו כה, וזה יוצא מפסוק, ישמחו השמיים ותגל הארץ. יוד, ישמחו ה' השמיים, וו, ותגל ה' הארץ. וזה יוד כה וו כה, השם של הקדוש ברוך הוא. וידוע שמאז שנחרב בית המקדש, אז יש רק יוד כה. מה זה יוד כה? ישמחו השמיים. וחסר וו כה, מה זה וו כה? וו, ותגל ה' הארץ. וידוע ששישה סדרי משנה זה מתקן את הוו. והי זה חמישה חומשי תורה. ברוך השם, חמישה חומשי תורה, אנחנו מקפידים כל שבת לקרוא את ספר דברים, שזה עושה חיזור גדול בהי בשמיים ומתקן את ההי בארץ. וו זה שישה סדרי משנה. בלי נדר מהיום נתחיל בכל כוחנו לחזק כל יום את המשנה ונלמד בסדר את המשניות. עד חנוכה שנה הבאה נסיים את המשנה, וכך הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו שפע שנוכל ונצליח לתקן את היוד כה וו כה, לתקן את עולם במלכות שדי, וידוע שאין שמו של הקדוש ברוך הוא שלם עד שיבנה הבית, וכך אנחנו מתקנים את הוו כה לתקן עולם במלכות שדי, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא ישלח שערי יפתח שערי שמיים ופרנסה וברכה ושמחה מרובה לכולם. הקדוש ברוך הוא יושיע את כולם ויהיה הצלחה וברכה ואור גדול, ונזכה לשפע גדול. בבקשה צדיקים, נשלח את המשנה, את המשניות, וכל יום את המשניות האחרות, כך שנסיים את השישה סדרי משנה, יקפידו בזה, וכולם יראו שערי שמיים, ויראו פרנסה ברווח גדול, ויראו הצלחה וישועה וכל הטוב. ברוכים תהיו, הדבר של המשנה זה נכנס לסדר של החיים שלנו, ובעזרת השם נקפיד בזה, ונראה ישועה ושמחה והצלחה גדולה. השתדלו צדיקים בכל הכוח ללמוד את המשניות. המעלה של המשניות מעלה גדולה ביותר. דבר ראשון, זה מתקן את הנשמה. דבר שני, זה סגולה ושפע לפרנסה. הכוח של לימוד המשנה מתקן את הנשמה ושפע גדול לפרנסה. וידוע שמתי שלומדים את המשניות, ועוד ברובה מדרת מלך, ומתי שלומדים את זה בקבוצה גדולה של אנשים, המעלה הגדולה ביותר וחשובה מאוד, ויש שכר ביותר מהשמיים. וחוץ מכל הדברים החשובים האלה, המשפחה של האדם, רואים שהאדם לומד, רואים שהאבא והאמא לומדים, והם נמצאים בתורה, נמצאים במצוות, זה משפיע השפעה גדולה על הילדים, ונותן לילדים כוח של קדושה לדורות הבאים, שהדורות הבאים ילכו בדרך השם, שהילדים יראו את האבא והאמא כל היום עסוקים בתורה ובמצוות, זה משפיע עליהם השפעה גדולה, ונותן כוח גדול למשפחה. ורואים עד כמה רבותינו הקדושים הקפידו בעניין הזה של הילדים ושל המשפחה. יש מחלוקת שבמשך שנים הייתה בעם ישראל. יש אדם שעבר איזה עבירה של נידוי, שמחמת הדין צריכים לנדות אותו. אז יש מחלוקת. הרמ"א אומר ביורה דעה, שילנה מדלת, שאם הנידוי יגרום לאדם הזה להידרדר להיות גוי, מה הדין? אדם שצריך לעבור נידוי, אבל אם ינדו אותו, הוא יידרדר לגמרי ויתבולל בין הגויים. מנדים או לא? הרמ"א אומר, כן מנדים. לא משנה איפה הוא יגיע, ואם יידרדר וילך להיות כמו גוי ויתנהג כמו גוי, לנדות. כי ככה רבותינו קבעו, חייב נידוי שידרדר לאיפה שידרדר. אבל התז חולק, והתז אומר, אם הוא יידרדר מזה שננדה אותו ויגיע להתנהג כמו גוי, אז לא מנדים אותו.
ומחלוקת הזאת היא מחלוקת שרוב המפרשים בדורות האחרונים חלקו והביעו את דעתם על הדבר הזה. חלק אמרו לא לנדות וחלק אמרו כן לנדות. אבל רבנו החתם סופר מביא ראייה אחרת על כל הדבר. אומר רבנו החתם סופר, אם מגיע לאדם נידוי וננדה אותו, ובזה שננדה אותו הוא יידרדר לדרך רעה, הוא ייקח איתו גם את הילדים הקטנים וגם יידרדר אותם לדרך רעה. והחתם סופר שם מפלפל ולמסקנה לא אומר תשובה חזקה מה, האם לנדות או לא. בכל אופן, כל דור וכל זמן הרבנים של הדור הם קובעים על כל סיפור על נידוי או לא. אבל מה אנחנו רואים? רבנו החתם סופר אומר קו שאולי לא לנדות אותו, כי מה יהיה עם הילדים? אולי הילדים יידרדרו. ההשפעה על הילדים היא השפעה חשובה, ואת עמלנו אל הילדים היא השפעה חשובה שאין לה שני. לכן מתי שההורים, הילדים רואים את ההורים, שומעים כל היום דברי תורה, קוראים ספר דברים, לומדים כל בוקר, קוראים משניות לקראת ערב, יש כוח גדול לדבר והשפעה מרובה שאין כדוגמתה. יהי רצון שבזכות לימוד המשנה הקדוש ברוך הוא יגן עלינו, שבעזרת השם ישועה ושפע, תיקון הנפש, פרנסה ברווח, הצלחה וסייעתא דשמיא הגדולה. ברוכים תהיו, תקפידו צדיקים כל יום ללמוד את המשנה, שנסיים את כל השישה סדרי משנה בשמחה ובנחת ובטוב בעזרת השם. ברוכים תהיו. לכל האהובים והחביבים, הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו הצלחה, ברכה ושמחה וישועה וסייעתא דשמיא הגדולה. היום השתדלו כולם ללמוד את הלימוד של היום, פרשת בלק, שהזכות של פרשת בלק זכות גדולה ביותר. ואדם שלומד את הפרשה הזו נותן כוחות גדולים לעצמו להיות זיכרון גדול בשמיים, להציל אותו מכל רע, ושהשם יזכור אותו לטובה ולברכה ולישועה. וכמו שאומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא אומר לישראל, אם אינכם מקיימים זכור נא מייעץ בלק, אל תבקשו זכור השם מהיה לנו. הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי אומר, שהקדוש ברוך הוא אומר, אם אנחנו לא זוכרים מה בלק יעץ לעשות לעם ישראל, אז לא נבקש מהקדוש ברוך הוא זכור השם מהיה לנו. מתי שאדם זוכר את מה שבלק יעץ לעשות לעם ישראל, ואיך הקדוש ברוך הוא הציל את עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא זוכר את האדם ונותן לאדם ישועה גדולה וסייעתא דשמיא גדולה. ידוע מה שאומרים רבותינו הקדושים, שהקדוש רבותינו חז"ל רצו לקבוע את פרשת בלק, שהיא תהיה פרשה במקום קריאת שמע, שלא נקרא כל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, אלא נקרא את פרשת בלק, אלא משום שזה תורך, לכן הורידו את זה שיקראו שמע ישראל ולא את פרשת בלק. וידוע מה שאומר רבנו החתם סופר, שבכל התורה אין לנו שום נס שאין מישהו שהיה עד ראייה לדבר. כל הניסים שקרו בתורה ומסופרים בתורה, מישהו ראה את זה, מישהו ראה איך יועצים על עם ישראל לצרה, מישהו ראה איך עושים דברים רעים לעם ישראל והקדוש ברוך הוא הציל. חוץ מפרשת בלק, לא ידענו מה בלק עושה. הקדוש ברוך הוא גילה לנו מה יעץ, מה בלק יעץ, מה בלעם חשב. הקדוש ברוך הוא מגלה לנו את זה בתורה הקדושה. הכוח של הלימוד של פרשת בלק, יש לזה כוח גדול ביותר וסייעתא דשמיא הגדולה. מתי שאדם קורא את פרשת בלק, אז אם יש לאדם משהו, זכות בשמיים ששמורה, הקדוש ברוך הוא מעורר אותה, והקדוש ברוך הוא זוכר את הזכות הזאת ומושיע את האדם. ואם חס ושלום יש מישהו שיש אדם אחר שיועץ לעשות לו את צרה, שמתכנן לפגוע בו, שמתכנן להזיק לו בעבודה, בכל דבר, הקדוש ברוך הוא מפר את ההצעה שמישהו מייעץ לעשות רע לאדם. לכן הכוח של הלימוד הזה הוא כוח גדול ביותר, ומעלה זיכרון גדול בשמיים וסייעתא דשמיא גדולה. אנחנו רוצים צדיקים לחזור ולחזק חיזוק גדול שנשים מול עינינו. רבנו החידה אומר, יסוד גדול שאנחנו רוצים שכל אחד מאיתנו יקפיד בזה. רבנו החידה אומר, אדם שרוצה להכניס בליבו יראת שמיים, אדם שרוצה להכניס בליבו התעוררות ויראת שמיים, ייקח את התמונה של אבא שלו וישים את התמונה של אבא שלו מול עיניו. ייקח את התמונה של אביו וישים מול עיניו. וברגע שאדם לוקח את התמונה של אביו ושם מול עיניו, התמונה של אבא של האדם שאדם מסתכל עליו, מכניס בלב של האדם פחד ומורה מהקדוש ברוך הוא, ומכניס יראת שמיים.
וזה יסוד גדול. וגם רבי אליעזר פאפו אומר שאדם צריך לראות את התמונה של אביו, ומתי שהוא רואה את התמונה של אביו, האדם צריך לדמיין בנפשו שאבא שלו נמצא בתוך אש, ואבא שלו צועק ואומר לו, תתעורר, תחזור בתשובה, תחזור לדרך השם. והירושלמי אומר שמתי שיוסף הצדיק היה בבית פוטיפר והיצר הרע כמעט הכניע אותו, ראה דמות דיוקנו של אביו, הוא צייר את אבא שלו מול עיניו ובזכות זה ניצל. וירושלמי אומר לא רק את אבא שלו ראה, אלא גם צייר את הדמות של רחל אמנו מול עיניו ומזה ניצל. ואחד הרבנים הקדושים של הדורות הקודמים היה אומר, מספיק שהאבא שומר שבת, או שהאבא היה שומר שבת, כבר יש לקוח לאבא ששמים את התמונה של האבא מול עיני האדם, להכניע את הלב של האדם, לא לחטוא ולחזור בתשובה. אדם שיקח את הדמות של אביו, את התמונה של אבא שלו, ישים איתו בארנק, ישים את זה בבית, וישים את זה מול עיניו, זה מכניע את האדם מלעשות עבירה. זה גורם לאדם לשוב בתשובה. גורם לאדם להיכנע ולחזור בתשובה. נקבל על עצמנו ללמוד את הלימוד היום של פרשת בלק, שזה זכות עצומה. ונקבל על עצמנו, גם כל אחד ייקח עם עצמו בכיס, בבית, תמונה של אביו. ומתי שרואה את אביו מול עיניו, כמו שאומר רבנו אחידה ורבי אליעזר פאפו, הלב של האדם נכנע וחוזר לדרך השם ומונע אותו מלעשות עבירות. קדוש ברוך הוא יזכה את כולנו להצלחה, לברכה ולישועה, ונזכה לסייעתא דשמיא גדולה, נעלה ונתעלה ונזכה לכל הטוב. ברוכים תהיו צדיקים. התורה הקדושה אומרת לנו שאמר הקדוש ברוך הוא לראובן, מעולם לא פתח אדם בתשובה לפניי, עד שבאת ופתחת בתשובה, חייך שבן בנך יפתח לפניי בתשובה, וזה הושע שנאמר שוב הישראל עד השם אלוקיך, כי כשלת בעווניך וכו', ככו עמכם דברים ושובו אל השם. הפירוש של הדברים, הקדוש ברוך הוא אומר לראובן, אף פעם לא היה אף אחד מבריאת העולם שפתח לפניי בתשובה, אתה הראשון שפתחת בתשובה, חייך, הזכות שלך, שהבן בנך, הושע, הוא יפתח בתשובה, שנאמר שוב הישראל עד השם אלוקיך. שואלים כל המפרשים, הרי זה דבר לא נכון. אדם הראשון חטא ואכל מעץ הדעת, הוא הלך ועשה תשובה. קין הרג את אבל, הלך ועשה תשובה. אם כך מהפירוש, לא היה מישהו שעשה עבירה ועשה תשובה, ואתה הראשון שעשית תשובה. הרי אדם הראשון, קין, עשו עבירה ועשו תשובה. מדוע אומר יעקב לראובן, אתה הראשון שעמדת ועשית תשובה? הרי אחרים עשו לפני ראובן תשובה, אלא אולי אפשר לפרש ולומר כך. כתוב בתורה הקדושה, אורי בנים לבניך, שלום על ישראל. מה פירוש אורי בנים לבניך, שלום על ישראל? אז צריך לדעת יסוד גדול. בן אדם צריך להתפלל להקדוש ברוך הוא לפני שקורה לו בעיה. מה הפירוש של הדברים? אדם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא מתי שהוא בריא, בכדי שהקדוש ברוך הוא ייתן לו עוד בריאות. לא לחכות מתי שהוא חולה, ואז לבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו בריאות. אלא עוד שהוא בריא, האדם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן לו בריאות. אדם, לפני שהוא יתחתן, צריך להתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן לו בנקה לילדים, ולא אחרי שהוא יתחתן ויהיה לו קשה ללדת ילדים, אז הוא יתפלל לקדוש ברוך הוא שהוא רוצה ילדים. כל דבר שאדם צריך בחיים, לפני שיש לאדם התמודדות עם הדבר, ואז יש לו או אין לו, הוא צריך מראש לבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו את הדבר. למה? כי מתי שאדם מתמודד וכבר יש לו את הבעיה, אז קשה שיהיה את הישוע. אדם צריך להיות אורי בנים לבניך, מתי שעוד אין לך בנים. כבר תתפלל על הבנים של הבנים, שיהיה להם בנים. אדם צריך להתפלל לרחוק, לא לקרוב, ולפני שיש בעיה, אדם צריך להתפלל להקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יושיע אותו מהבעיה. אותו דבר אפשר לבאר בעניין של תשובה. בן אדם שחי את החיים שלו ועושה עבירה, ואחרי שעושה עבירה אז עושה תשובה, אז זה תשובה טובה, הכל טוב, אבל זה לא תשובה עם מעלות גדולות ביותר. אבל אדם שמכניע את ליבו
ושובר את הלב שלו, ולפני שעשה עבירה כבר נמצא בראש שלו ובנפש שלו במצב של שיברון הלב, ותמיד הלב שלו נכנע, ותמיד הוא מחפש איך ליבו יהיה שבור, ותמיד הוא נכנע לקדוש ברוך הוא, כמו בעל תשובה שיושב ובוכה כל היום על מעשיו הרעים. אדם שיש לו הכנעה מראש לפני שהוא חטא, אדם שיש לו הכנעה לפני שהוא עשה עבירה, לפני שהוא עשה דבר לא טוב, אז זה המעלה הגדולה שאין כדוגמתה, שאדם מוכנע עם התשובה בנפש שלו לפני שהוא חטא ולפני שהוא עשה עבירה. וזה מה שהתורה הקדושה אומרת, מעולם לא עשה לפניי אדם עבירה ועשה תשובה תחילה. מה זה תחילה? לפני שהוא עשה את העבירה תחילה כבר הוא עשה בלב שלו הכנעה של הלב ושבר את הלב שלו וחזר בתשובה. תחילה, לפני העבירה, לפני שהוא עשה עבירה כבר הוא עשה הכנעה בלב שלו, לפני שהוא חטא כבר הלב שלו שבור, לפני שאדם דיבר לשון הרע הוא שבר את הלב שלו של לשון הרע, זה דבר חמור, וכבר הלב שלו שבור על עניין של לשון הרע, וכבר הוא מוכנע ללשון הרע, שאם הוא דיבר אחרי כן הוא רק מעורר מה שלפני כן היה בלב שלו, את ההכנעה ללשון הרע. כך בכל עבירה ועבירה, וזה מה שנאמר, שוב הישראל עד השם אלוקיך, כי כשלת בעבוניך. מה הפירוש? קודם כל שוב הישראל, קודם כל תשוב ישראל עד הקדוש ברוך הוא, עד השם אלוקיך, אחר כך כי כשלת בעווניך. קודם תשוב אל השם, תכניע את ליבך לקדוש ברוך הוא. לפני שעשית עבירה כבר תכניע את ליבך. ואחרי כן, עד השם אלוקיך, ואחרי כן תשב ותעשה תשובה. אם עשית עבירה, אז תעורר את אותה תשובה שכבר הייתה בלב שלך והיית מוכנע בה. וזה מה שעשה ראובן, מה שלא עשו אחרים, אדם הראשון וקין. קין ואדם הראשון חטו, ואחרי שחטו עשו תשובה. אבל ראובן, לפני שחטא, לראובן הוא לא ידע שהחטא שלו הוא חטא. כי מתי ראובן הודע לו שהחטא של בלעה הוא חטא קשה ביותר? רק אחרי שיוסף נמכר ויוסף הגיע לאיפה שהגיע, ראובן הבין שיש שם בעיה ויש שם הצרה גדולה. ולכן הוא התחיל לפקוט והתחיל לעשות תשובה. מתי שהוא ראה שהשבטים הגיעו לזרוק את יוסף בבור ורצו להרוג אותו, הבין שיש שורש לא טוב במעשים שלו, ואז הוא הלך לסקו ולטעניתו. לפני כן הוא לא הבין שהוא עשה איזה אוויר. באותו רגע שהוא הבין, אז הוא כבר מראש התחיל להכניע את ליבו, התחיל להכניע את ליבו ושבר את ליבו. לכן בן בן הושע עמד ועשה תשובה. לכן כל אחד צריך לדעת יסוד גדול. הלב שלו צריך להיות תמיד מוכנע לקדוש ברוך הוא. צריך להתנהג לקדוש ברוך הוא בהכנעת הלב גדולה. ואז מתי שחס ושלום יש איזה חטא בידו, קל בידו יותר לעשות את התשובה, כי הוא רק מעורר שיברון הלב שנמצא בליבו, ובנקל הוא עומד ועושה תשובה. כמה פעמים נשאלנו בימים האחרונים, האם יש בעיה על פי הקבלה או על פי איזה משהו שאדם מתחתן עם אישה שהיא יותר מבוגרת ממנו, אז רבותינו הקדושים אומרים שאין בזה שום בעיה, ולא צריך לחשוש לא משום קבלה ולא משום אף עניין, והערכנו כמה פעמים ונתנו שיעור על הדבר בעריכות, אין בזה שום בעיה, ובעזרת השם יהיה בהצלחה ובורא עולם בקניין, השלם זה הבניין, שיהיה בניין הדעד, וגם האישה יותר מבוגרת מהבעל, אין בזה שום בעיה. בשורות טובות, הצלחה וישועה. נשאלנו בימים האחרונים כמה פעמים שאלה, אדם שלא הלך בדרך השם, ואביו נפטר ולא אמר עליו קדיש 11 חודש או שנה על פי המנהג, ואחרי כמה שנים הוא רוצה לומר על אביו קדיש, האם יאמר או לא? אז אפשר לומר אחרי כן שנה שלמה או 11 חודש קדיש, והדבר הזה יהיה לתועלת של אביו. קדוש ברוך הוא בעזרת השם יקיים בנו בלה מוות לנצח, ומחה השם דימה מעל כל פנים וחרפת עמו יסיר. בעזרת השם נענה על שאלה ששאלו אותנו בימים האחרונים כמה אנשים, איך לסדר את המיטה בשינה, הסדר של הראש, הרגליים, הראש, איך צריך להיות ואיך לסדר את זה. אז יש בעניין הזה כמה מחלוקות וכמה דעות איך הטוב ביותר לסדר. אבל הדעת הרווחת של הזוהר הקדוש ורבותינו הקדושים, שהראש של המיטה יהיה למזרח והרגליים של המיטה יהיו למערב. כך שהצדדים של המיטה זה בין צפון לדרום. והסדר הזה זה הסדר הטוב ביותר, אפילו שיש במשנה ברורה איזה עניין שהוא מביא בשם הגרא, שאומר בצורה אחרת, אבל זה הסדר הטוב ביותר והצורה הטובה ביותר לסדר את המיטה, וזה סגולה לבנים, סגולה לפרנסה, סגולה שאדם ילך בדרך טובה,
ויהיה לו כל השפע והטוב, והנשמה שלו בלילה שעולה לשמיים תעלה בצורה נכונה וטובה. ברוך יכפר עוון, הקדוש ברוך הוא יושיע את כולנו ויזכה את כולנו להצלחה וברכה ושמחה וישועה מרובה. אנחנו מקווים ומתפללים צדיקים ומבקשים מחילה שלא מכבידים עליכם, אבל בבקשה צדיקים, מי שיכול לקבל על עצמו ללמוד עכשיו 5 דפי זוהר, זה זכות עצומה. ידעו שהיינו שנה בייסורים קשים וישבנו ודבקנו בזוהר הקדוש, ובזוהר הקדוש יש תיקון לנפש עצום, ורבנו ארי הקדוש אומר שמי שקורא 5 דפי זוהר הוא מנקה את הנפש שלו מכל מידות הדין, מהחטאים, מהאבונות, מכל הדברים הקשים והרעים. אז כולנו צריכים לתקן את עצמנו, כולנו צריכים לזכך את עצמנו. מי שיכול צדיקים עכשיו ייקח על עצמו 5 דפי זוהר, ותראו ישועה גדולה בכל העניינים, בכל הדברים, בפרנסה, בילדים, בשלום בית, בזיווגים, בכל העניינים צדיקים. ותשתדלו גם אם אפשר להתיר בעדינו לרפואה וחיים ושמחה וסייעתא דשמיא הגדולה. ניקח על עצמנו צדיקים, כל אחד 5 דפי זוהר, ובעזרת השם תראו אור גדול וישועה ושמחה והצלחה. ומחילה אם מכבידים עליכם, מחילה אם מטריחים אתכם, אבל ידעו, זה זכות גדולה לנפש שאי אפשר להבין ואי אפשר לשער ולתאר את הגודל של לימוד הזוהר הקדוש. ראוי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. מתי שיש לאדם דחק, צער, ראוי רבי שמעון בר יוחאי לסמוך עליו שהוא יושיע את האדם. נקבל על עצמנו כולם 5 דפי זוהר, ובעזרת השם יהיה ישועה ושמחה, ותראו ניסים ונפלאות ואור גדול וסייעתא דשמיא הגדולה. ברוכים תהיו, מי שיקבל ישלח לנו השם אם רוצים, ונשתדל גם לברך ולהתיר על כל השמות, וכולנו בשותפות, ביחד, כאיש אחד, בלב אחד, זה יעלה לפני הקדוש ברוך הוא ורבי שמעון בר יוחאי, יהיה מליץ יושר גדול על כולנו ונזכה לישועה והצלחה גדולה. חשבנו להקשות ולומר, התורה הקדושה אומרת לנו, מתי שיוסף נמכר והביאו ליעקב אבינו את הבגדים של יוסף, יעקב אבינו בכה ואמר, אוי לי שנשאתי שתי אחיות. צריך לשאול מה הפירוש של הדברים. מה עכשיו שיוסף, אומרים ליעקב שיוסף מת, חיירה חלטו, למה יעקב אבינו נזכר על זה שהוא נשא שתי אחיות, שהתחתן עם רחל ועם לאה, ושתי אחיות אסורות מהתורה? מדוע דווקא עכשיו הוא נזכר בזה? אלא אפשר לבאר ולומר יסוד גדול. ידוע מה שאומרים רבותינו ששואלים איך יעקב אבינו התחתן עם שתי אחיות, מתרצים רבותינו הקדושים ואומרים שבחוץ לארץ האבות הקדושים לא קיימו את התורה לפני מתן תורה. בארץ ישראל הם כן קיימו, בחוץ לארץ לא קיימו. אם כך, יעקב אבינו התחתן בחוץ לארץ עם רחל ועם לאה, אבל אחרי שהוא נכנס לארץ ישראל, בדרך לכניסה לארץ ישראל, נפטרה רחל אמנו, ואז הוא לא היה נשוי עם שתי אחיות, רק עם לאה לבד, כי רחל אמנו נפטרה. כי אבות הקדושים שמעו את התורה בארץ ישראל. אם כך צריך לשאול, למה נענש יעקב אבינו ביוסף? אומרים רבותינו הקדושים, יעקב אבינו לא היה בבית עם יצחק 22 שנה, כנגד זה יעקב לא ראה את יוסף 22 שנה. אתה לא קיימת כיבוד אב ואם 22 שנה, אז גם אתה לא תראה את הבן שלך 22 שנים. כך אומרים רבותינו הקדושים. אז על פי זה אפשר להבין, מתי שיעקב אבינו ראה שהוא נענש על מצוות כיבוד אב ואם, שהבן שלו לא רואה אותו 22 שנה, אז הוא הבין שגם בחוץ לארץ הוא נענש על התורה, גם בחוץ לארץ הוא נענש על כיבוד אב ואם. אז אם הוא נענש גם בחוץ לארץ על כיבוד אב ואם, הסימן שגם הוא יענש על זה שהוא נשא שתי אחיות. לכן אז הוא קשר ואמר, כל מה שאני נענש זה בגלל שנשאתי שתי אחיות, כי גם בחוץ לארץ יש את התורה, כי הנה אני נענש על כיבוד אב ואם שבחוץ לארץ לא קיימתי. אז לכן יעקב אבינו אז התעורר על החטא הזה של חוץ לארץ שנשא שתי אחיות. צריך לדעת אבל יסוד גדול, לפעמים אדם לא עושה עבירה, אבל אדם עושה דבר שיש בו אבק עבירה, ומתי שאדם עושה דבר שיש לו אבק עבירה, הדבר הזה מעורר עליו דינים ומעורר עליו חטאים ודברים אחרים. כמו אדם שחולה באיזה מחלה והמחלה רדומה, והוא מעורר את זה במשהו קטן, הדבר מתעורר וכל המחלה נדלקת בגוף של האדם. אותו דבר אדם
אדם צריך להיזהר. יש דברים שאדם עשה בחיים שלו שעוד לא עשה תשובה, אבל הם רדומים. ומתי שהוא עושה אבק של עבירות, דברים קטנים שמעוררים משהו, אז מתעורר כל מידת הדין על אותו אדם. אדם צריך להיזהר שכל הדרכים שלו היו דרכים אגונות וישרות, שלא יפתח את החטאים הקודמים שלו. יש דברים שעוד לא עשה עליהם תשובה, והם שקטים, והדברים האלה עוד לא התעוררו. אבל אם הוא עושה אבק של עבירה, הוא מעורר על עצמו דינים שמתעוררים דברים אחרים. כמו אצל יעקב אבינו. יעקב אבינו לא חטא בשתי החיות. חוץ לארץ, האבות הקדושים לא קימו את התורה. אבל ברגע שהתעורר עליו עניין של כיבוד אביהם, התעורר עליו כל העניין של שתי החיות, התעורר עליו כל הדברים כולם. אדם לא יתחיל את האבק של החטא. ברגע שיש אבק של חטא, מתעורר על האדם מידת הדין. ירצון שהקדוש ברוך הוא יטיב עם כולנו, שנלך בדרך טובה ונעשה נחת רוח ליוצרנו לעשות רצון בורנו. השם, זכינו היום וזיכיתם אותנו וכולנו ביחד כאיש אחד בלב אחד לקרוא זוהר הקדוש, וברוך השם מאות אנשים או יותר קראו 5 דפים בזוהר הקדוש. בעזרת השם נגיד כמה דברים לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, שבזכות רבי שמעון בר יוחאי כולנו נזכה לישועה ולהצלחה ולסייעתא דשמיא הגדולה. אם נסתכל, הגמרא מספרת לנו שרבי שמעון בר יוחאי פחד מהמלכות שגזרה עליו גזרה של מוות, ורבי שמעון ברח. לאיפה ברח? לבית מדרש בלוד, למד שם תורה. אחרי שהוא למד שם תקופה, אשתו הייתה מביאה לו לאכול ולשתות. רבי שמעון אמר, נשים דעתן קלה, אולי הממשלה יבואו אליה וילחצו אותה והיא תגלה איפה אני נמצא. הלך רבי שמעון עם הבן שלו רבי אלעזר וברח למערה. הקדוש ברוך הוא עשה להם נס ונברא עץ של חרובים ומעיין של מים. ומזה רבי שמעון היה אוכל ושותה. והגמרא אומרת 12 ואחרי כן עוד 12 חודשים, 12 שנים, ואחרי כן עוד שנה, 13 חודשים, 13 שנים, רבי שמעון היה במערה. לא היה לרבי שמעון איתו בגדים, הוא היה מוריד את הבגדים שלו, הוא ורבי אלעזר, והם היו נכנסים בחול עד הגרון, והיו לומדים ככה תורה כל היום. ומתי שהיה מגיע זמן התפילה, היו רבי שמעון ורבי אלעזר יוצאים מהחול, מתפללים, גומרים להתפלל, חוזרים בתוך החול, ככה לומדים תורה. מתי שרבי שמעון יצא מהמערה, חמיו רבי פנחס בן יאיר ראה שכל הגוף שלו פצעים, הוא היה בוכה, והדמעות של רבי פנחס בן יאיר היו יורדים על הגוף של רבי שמעון, שהכל היה מלא פצעים ומוגלה, והם היו, ורבי שמעון היה צועק מהכאבים של הדמעות שמלוכים, והיה מכאיב לו בגוף. חשבנו להקשות קושייה חזקה. הקדוש ברוך הוא עשה נס לרבי שמעון, נברא לו מעיין של מים, עץ חרובים. עץ חרובים לוקח 70 שנה עד שיוצא הפרי. למה השם לא עשה לרבי שמעון גם נס שיהיה לו בגדים? למה הוא היה צריך להוריד את הבגדים ככה 13 שנים בתוך המערה ולהצטער את הצער הגדול הזה? שהקדוש ברוך הוא היה עושה לרבי שמעון נס והיה לו גם בגדים. אלא אולי אפשר לבאר ולומר יסוד גדול. אדם הראשון חטא ואכל מעץ הדעת. אנחנו רואים שהאדם הראשון עשה תשובה, בכה, ביקש מהשם תשובה. המוות לא יתבטל על ידי התשובה. צריך לשאול, הרי אדם שעושה עבירה ועושה תשובה, הקדוש ברוך הוא סולח. למה המוות לא יתבטל? הקדוש ברוך הוא היה צריך לבטל את המוות, כי הרי המוות בא בגלל חטא עץ הדעת. אז למה הקדוש ברוך הוא לא תיקן שהחיים יחזרו והמוות נשאר? אלא צריך לדעת יסוד גדול. יש דברים שאחרי שאדם הראשון חטא מעץ הדעת, רק המוות יכול לכפר את זה. יש לימוד תורה שרק אחרי שהגוף בלה בחול, רק אז אפשר להשיג את זה. כל עוד אדם עם גשמיות, אי אפשר להשיג את הדברים הרוחניים האלה. רבי שמעון בר יוחאי הגיע לדרגות גבוהות, אבל הגוף הוא גוף חומרי, ורק מתי שהגוף נאכל בחול, רק אז אפשר להשיג השגות מסוימות, רק על ידי שמתנתקים מהגשמיות. לכן, הקדוש ברוך הוא יכל לעשות נס לרבי שמעון, שיהיה לו בגדים, אבל להשיג את התורה של הקבלה, את הזוהר הקדוש, חייב שהגוף יאכל בחול כמו גוף שנאכל בקבר. ועל זה מה שנאמר, אדם כי ימות באוהל, אין התורה נקנית אלא במי שממית עצמו עליה.
אדם מתי שממית את עצמו על התורה, ממית את הגשמיות, רק אז הוא זוכה לרוחניות ולקדושה ולרוממות הנפש. רבי שמעון היה צריך שהגוף שלו יהיה בחול, כמו אדם שמת ונאכל הגוף, החומר נאכל, רק אז הרוחניות יכלה לעלות ולהתעלות, ורבי שמעון רק אז יכל להוריד לעולם את הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש זה אור גדול, כתוב בספרים הקדושים. כל התורה שאדם לומד, כל המצוות שאדם עושה, אחרי שלומדים זוהר, הזוהר מרים את זה לשמיים. אז ברוך השם היום, המון אנשים קראו זוהר הקדוש, הרמנו את התורה, את המצוות, את החסד, את המעשים טובים שעשינו במשך תקופה לשמיים. הזוהר הקדוש זה מרים את הכל להקדוש ברוך הוא. ראוי רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. זכות רבי שמעון בר יוחאי, הקדוש ברוך הוא ישפיע על כולם שפע גדול, ייתן לכולנו הצלחה מרובה, ייתן נח אחת לכולם, ונעלה ונתעלה ונזכה בעזרת השם למעלות גבוהות בקדושה וביראת שמיים ולבניין בית המקדש במהרה בימינו. הכוח של לימוד ההלכה הוא כוח גדול ביותר. השתדלו צדיקים ללמוד את ההלכות האלה של חנוכה, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו ישועה ושמחה, הצלחה וסייעתא דשמיא. כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בן העולם הבא. הצלחה וברכה וכל הטוב, ברוכים תהיו. לכל האהובים והחביבים, הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו ברכה וישועה וסייעתא דשמיא, הצלחה, ובכל אשר נפנה כולנו נשכיל ונצליח. בעזרת השם השתדלו צדיקים לקרוא הבוקר את הממבט מסעות. מה זה הממבט מסעות? אומר רבנו שמשון מאוסטרופולי, שהיה קדוש עליון, השם ינקום דמו, שכל אדם מתי שיוצא מבטן אמו, יוצא לאוויר העולם, יש לאדם עד יום מותו 42 תחנות. אדם צריך לעבור 42 תחנות בחיים. 42 פרשות אדם עובר בחיים. כל פרשה זה דבר אחד. עוד פרשה, דבר שני. כל החיים זה תחנות. כמו שבני ישראל יצאו ממצרים, היה להם 42 תחנות, 42 פרשות. ככה אדם בחיים, יש לו 42 תחנות. כל תחנה אדם צריך לעשות בה את התיקון שלו מושלם. אם אדם לא עשה את התיקון שלו מושלם בתחנה, הנפש שלו מרגישה כמו שאיבדה משהו. הנפש שלו לא שלמה, הנפש שלו כואבת, הנפש שלו מתייסרת. ומתי שקוראים את 42 מסעות האלה, אומר רבי שמשון מאוסטרופולי, אם נשאר אחורה תחנות בחיים שלא השלמת אותם ולא עשית אותם מושלם, הכוח של הקריאה של 42 מסעות האלה לתקן את האחורה שלא מושלם, להשלים את זה, לתקן את זה, וכך אדם מגיע לשלמות בנפש שלו. כמו אדם שעשה משהו ולא עשה אותו מושלם, הוא עצוב, הוא מרגיש חסר, הוא מרגיש עצוב, והוא לא יודע למה. ככה אדם שבחיים באחד התחנות שלו הוא לא עשה אותה מושלם, הוא עצוב, הוא לא יודע למה, הוא נמצא תמיד ברקנות נפשית. הלימוד של 42 מסעות האלה זה משלים את הרקנות הנפשית, משלים את הנזק הנפשי מאחורה, משלים ומתקן את זה. ידוע מה שרבותינו הקדושים אומרים לנו, שכל אדם בחיים עובר ניסיונות. בניסיון, אדם שבא לו בעיה, בא לו קושי, בא לו צרה, יש שתי דרכים איך להתמודד עם ניסיון. יש דרך אחת שאדם בא לו צרה, בא לו ניסיון, הוא בוכה לקדוש ברוך הוא ומתפלל שהקדוש ברוך הוא יבטל את הצרה, הקדוש ברוך הוא יבטל את הניסיון. מה הקדוש ברוך הוא עושה? הקדוש ברוך הוא אומר, אין לאדם עכשיו כוח לעמוד בצרה, הקדוש ברוך הוא לוקח את הצרה, את הניסיון, ודוחה אותה. כמו אבא שרואה את הבן שלו שבוכה ואומר לאבא שלו, אבא, אני לא יכול ללכת לרופא שיניים. הבן אומר, אני לא יכול בוכה. האבא אומר, טוב, נדחה את זה לשבוע הבא. ככה אדם שיש לו צרה ובעיה בחיים, הוא צריך בסוף להתמודד איתה. הוא בוכה לאבא שלו, לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול להתמודד איתה. הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, נדחה אותה. אבל מתי שבוכים לקדוש ברוך הוא שלא יכולים לעמוד בהתמודדות, בניסיון, הקדוש ברוך הוא לא פותר את הניסיון. הקדוש ברוך הוא דוחה אותו. כי אנחנו חייבים לעבור את הניסיונות. הניסיונות מקדמים אותנו. התחנות, 42 תחנות, חייבים לעבור אותם. אדם שלא עובר את הניסיון, אדם שלא עובר את התחנה, הוא רק דוחה אותה.
הגדולה של האדם לא לדחות את הבעיות. הגדולה של האדם, אם יש לו התמודדות, להתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן לו כוח לפתור את הבעיה ולעבור את הבעיה, לא לדחות אותה. כי בעיה שבאה לאדם, הוא חייב לעבור אותה, הוא חייב להתמודד איתה. אם הוא לא יעבור אותה ולא יתמודד איתה, הנפש שלו לא תהיה מושלמת. הילד חייב ללכת לרופא שיניים. אם לא ילך לרופא שיניים, הנזק ילך ויגדל. אז הרופא שיניים זה רק צריך לעמוד ולעבור את זה. אם האבא בן בוכה לאבא ואומר, אבא, אני לא רוצה, אני לא יכול, אז האבא יכול לדחות את זה בעוד שבוע, בעוד חודש, בעוד חצי שנה, אבל בסוף אדם חייב כן לעבור ולהתמודד עם זה. ניסיון שנכתב על האדם, אדם חייב לעבור אותו ואדם חייב להתמודד איתו. אם אדם לא עובר אותו ולא מתמודד איתו, אז הצרה הזאת נשארת פתוחה ונשארת עומדת הלאה בחיים. לכן להתפלל שהשם ידחה את הבעיה זה לא גדולה, להתפלל שהשם ידחה את הניסיון זה לא גדולה. תחנה מ-42 תחנות שלא עברנו אותה, אנחנו רק מושכים את הזמן. הגדולה של האדם לא לדחות את הניסיונות ואת ההתמודדויות, הגדולה של האדם להתמודד עם ההתמודדות, לבקש מהקדוש ברוך הוא כוח לעבור את ההתמודדות בשלמות ולא לדחות אותה. כי לדחות אותה זה לא פתרון, הפתרון להתמודד עם הבעיה ולדחות ולנצח אותה. כי מה שלא מתמודדים ומנצחים, זה נשאר רק נדחה לזמן אחר. הרבה אנשים שעומדים בפתח של ניסיונות, עומדים ובוכים ואומרים, אנחנו לא יכולים לעמוד בניסיון. הם עושים טעות לעצמם. הם דוחים את הניסיון בצורה אחרת, בעניין אחר, בכוח אחר, בבעיה אחרת, אבל הם חייבים לעבור אותה. האדם חייב להתמודד עם מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו. הכוח של הלימוד של 42 מסעות, זה אם יש לנו משהו לא מושלם, להשלים אותו. אם יש לנו משהו לא מושלם, שלם, לתקן אותו, וזה נותן כוח מהקדוש ברוך הוא לעמוד בניסיונות ולא לדחות אותם. לדחות ניסיונות זה לא גדולה, לדחות ניסיונות זה לא פתרון. האדם צריך לעמוד בניסיון ולהתמודד איתו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו כוחות נפש להתמודד עם כל ניסיון, לעמוד לפני כל דבר שבא בחיים, לעמוד איתן בו. כי אדם שלא עומד איתן, אז הוא רק דוחה או שבור ומאבד את הכל. הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו סייעתא דשמיא, כוח מיתו יתברך, ונעלה ונתעלה, ונזכה בעזרת השם לגדולה, לישועה ולהצלחה ולסייעתא דשמיא הגדולה. אדם צריך לדעת שכל מה שעובר עליו בחיים, המשברים, הצער, הדיכאונות, הפחדים, הכל תמון בדברים שאדם עבר בעבר. אדם בעבר, בחיים שלו עבר, מהיום שהוא יצא לאוויר העולם, כל מיני עניינים וכל מיני רגעים קשים, שהרגעים האלה, גם אם הוא לא זוכר אותם, הם חרוטים בנפש שלו, והם נותנים את האותות לחיים שלו, לכל הנפילות וכל העליות שיש לו. פתאום אדם נכנס לעצבות גדולה, שואלים את האדם, למה אתה עצוב? הוא גם לא יודע למה הוא עצוב. הוא מחפש סיבות ואומר, בגלל שזה פגע בי, זה אמר לי, זה עשה לי, אבל את האמת הוא לא יודע למה הוא עצוב. למה? כי הוא נזכר במשהו, הנפש שלו בפנים פגוע ממשהו שלפני 20-30 שנה, וזה מתעורר. אדם עובר במקום, צבע מסוים מזכיר לו בנפש משהו, וזה נזכר באותו דבר קשה שעבר עליו לפני 20 שנה. הוא גם לא יודע מה. הוא מריח ריח, והריח הזה באותו רגע מזכיר לו משהו מלפני המון שנים שהוא בזיכרון הקצר לא זוכר, אבל הנפש שלו זוכרת. ואז האדם נכנס לעצבות, למחשבות רעות, לדיכאון, לייאוש, לעצבני, רב עם אנשים, והוא לא יודע שהכל זה בגלל דברים שהוא עבר בקטנות, או דברים שפגעו בו, ואפילו הוא לא זוכר אותם, אבל הם מתעוררים בלב שלו, וגורמים לו את העצבות, את הייאוש, את הצער, את הדברים הקשים. וכך יש סיפור על נפוליון, שהיה שר צבא גדול, וניצח וכבש את כל העולם. מסופר עליו שבאחד המלחמות, הוא נכשל, וראו אותו כישלון, שזה היה מלחמה פשוטה בשבילו, אבל הוא יצא למלחמה, ונכשל באותה מלחמה. והיה שבור, והיה יושב ובוכה, ובצער גדול ומפוחד מאוד. שאלו אותו, למה אתה מפוחד? זה מלחמה, הייתה קטנה, איך נכשלת, איך לא ניהלת טוב את המלחמה הזו? אתה היית המצביע גדול של הצבא, אין מלחמה שלא ניצחת בה. וזו הייתה מלחמה קטנה ופשוטה והפסדת בה. והיית שבור ועצור והיית נראה בשדה הקרב בייאוש גדול. מה קרה לך? אתה אדם שלא ראית פחד בחיים ולא פחדת מכלום. מה קרה בקרב הזה? מה קרה במלחמה הזו? אמר להם נפוליון, ברגע לפני שיצאתי לשדה הקרב,
עבר חתול לידי, ואיך שראיתי את החתול, נכנס בבהלה ובלבול, והפסדתי את המלחמה. אמרו לו, אתה פוחד מחתול? אתה, נפוליאון הגדול, פוחד מחתול? הוא אמר להם, אני לא פוחד לא מאריה, לא מנמרים, לא מדובים, לא מכלום. אבל מתי שהייתי ילד קטן, הייתי שוכב בגינה, ופתאום בא חתול והבעיל אותי. ומאז כל פעם שאני רואה חתול, אני מתבלבל, ואני נמצא בבהלה ובבלבול גדול. נפוליאון הגדול שלא פחד וכבש את כל העולם, ולא פחד להיכנס לגובה הריות, ולא פחד להילחם כל מלחמה. אבל כשהוא היה קטן, חתול הפחיד אותו, וכל פעם שהוא היה רואה חתול, הוא היה מתבלבל ונכנס לבעלה ולבלבול גדול, והיה מאבד את כל הריכוז והיה נכנס לפחדים. אותו דבר, חוכמה בגויים תאמין, אותו דבר אנחנו רואים בחיים של האדם. אדם רואה דבר קטן, רואה צבע מסוים, מריח ריח מסוים, נזכר בדבר מסוים שמזכיר לו דבר שנפגע ממנו, מתי שהוא היה ילד קטן, וזה פתאום מוריד לו את המצב רוח, מכניס אותו לייאוש, גורם לו לריב בבית, גורם לו לריב עם השותף, גורם לו לחורבן, גורם לו לייאוש, וגורם לו לדברים קשים שהוא גם לא יודע ממנם. זה על דבר קטן שהוא נזכר. אם אדם לא ינקה את העבר שלו, וישים את כל ביטחונו בהקדוש ברוך הוא, אבל באמת, לא ביטחון על תנאי וביטחון, אם זה מסתדר לי אז אני מאמין, אם לא מסתדר לי אני מאמין פחות, אלא אדם מוחק את הכל מחיקה חזקה ביותר, הוא לא משאיר מעבר שלו כלום, יש לו רק ביטחון ושמחה ואמונה בהקדוש ברוך הוא, אמונה שלמה ואמונה מוחלטת, רק בצורה הזאת האדם יכול לעמוד ולהתמודד ולעלות ולהתעלות, ולא ליפול במקרה הזמן ובייאוש וברגעים קשים שאדם רק נזכר מהזיכרון הרחוק, חוק שלו שמביא את האדם לחורבן גדול. רק עם ביטחון ואמונה חזקה בקדוש ברוך הוא, אדם יכול להיוושע, אדם יכול לצאת מכל המצבים האלה ולהציל את החיים שלו, כי אם לא, יש לכל אדם בנפש תחנות מהילדות, תחנות קשות, תחנות שהיו שנייה, אבל השנייה הזאת השאירה בנפש שלו, פגם גדול השאירה בנפש שלו, מכה קשה שהמכה הזאת מתעוררת כל פעם. אם אדם חכם לסדר את זה, עם אמונה חזקה בקדוש ברוך הוא, רק כך הוא יכול לשרוד, רק כך הוא יכול לנקות את הנפש שלו, ולשרוד את החיים, שהחיים הם מלאים במכשולים, ומלאים במאמורות, בבקעות, בערים, במצבים קשים, רק עם אמונה שלמה בקדוש ברוך הוא יכול לעבור, ולהיות דבק בשם, ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. נשאלנו בימים האחרונים מכמה אנשים אהובים וחביבים. אותה שאלה, אז אנחנו עונים איזו תשובה ברבים. אם אדם רוצה לקרוא שם לבן שלו על מישהו מהתנך, האם יש בזה בעיה או איזה שמות או מה הכללים לקרוא שם מהתנך, אז ידוע מה שכתוב בספרים הקדושים, שאם רוצים לקרוא שם לילד מהתנך, אפשר להתחיל לקרוא את השמות מאברהם אבינו ומטה. שמות מאברהם, שמות שלפני אברהם, שם, עבר, נוח, אדם, השמות האלה, שמות שלא טוב לקרוא אותם. מאברהם אבינו ומטה, מאברהם אבינו שהתחיל היסוד של עבודת השם, היסוד של מסירות נפש, מהשמות של אברהם, יצחק, יעקב, השבטים, ולמטה, אלה שמות טובים ודאי של צדיקים ולא של אנשים שלא היו עובדי השם. כמו שאנחנו רואים, השם של האדם נותן את הכוח לאדם, ואת כל מה שהמהות של החיים של האדם, זה בא מהשם של האדם. לפעמים הורים קוראים לילד שם לא בחוכמה, וגורמים לילד צרה ובעיה לכל החיים. כמו השם מתן, שם שצריך להחליף אותו. שמות כאלה צריך להיזהר, זהירות גדולה ביותר. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ישועה ושמחה, הצלחה, ובעזרת השם שלו תצא תקלה תחת ידינו. יהודי צריך לדעת יסוד גדול, שמתי שמישהו מבקש ממנו עזרה, אדם אסור לו להתעלם ממה שמבקשים ממנו. אדם אסור לו להתעלם מאדם מסכן שבא לבקש ממנו עזרה וחסד. יש גמרא מפחידה, שהגמרא הזאת, על פי הגמרא הזאת אפשר לבאר יסוד בפרשת השבוע. הגמרא אומרת שרבי יוסף עלה לשמיים ושאלו אותו, מה ראית למעלה? רבי יוסף, הנשמה שלו עלתה לשמיים לגן עדן, ושאלו אותו, מה ראית למעלה? הוא אמר להם, ראיתי עליונים למטה ותחתונים למעלה. כך הגמרא מספרת ואומרת. אומרים רבותינו הקדושים, תוספות אומר, הראשונים אומרים, קבלה בידינו, שמה שהוא ראה למעלה, הוא ראה
דבר מפחיד, הוא ראה את הגמרא שמספרת. הגמרא מספרת של שמואל היה ראש ישיבה, ושמואל היה נותן שיעור. אחד האמוראים, שמואל היה ראש ישיבה והיה נותן שיעור. ובאמצע שהוא נתן שיעור, הגיעה אישה מסכנה וביקשה עזרה. אמרה, תעזרו לי. אמר לה שמואל, לכי למר עוקבה. מר עוקבה יעזור לך. אבל האישה הזאת בכתה ואמרה, תעזרו לי, עזרה קטנה, משהו קטן. אמר לה, שמואל, אני לא מפסיק את השיעור, לכי למר עוקבה, מר עוקבה יעזור לך. הגמרא אומרת, היה שם תלמיד של שמואל, קראו לו רב יהודה. ורב יהודה עמד ואמר לו, שמואל, הרב, תעזור לה. הוא אמר לו, לא, אני לא יעזור לה. מר עוקבה הוא איש חשוב, עשיר, הוא הדיין של העיר, הוא יעזור לה. אני עכשיו ממשיך את השיעור, לא עוצר. אומרת הגמרא שרב יהודה עמד והתעקש עד שעזרו לו אותה אישה. ואומרת הגמרא באותו רגע נהנה שמואל ונכתב עליו שהוא יהיה תלמיד ורב יהודה שעצר את השיעור בשביל לעזור לאותה אישה הוא יהיה הרב. והפכו את היוצרות מהרב להיות התלמיד ומהתלמיד להיות הרב. אומרים התוספות, קבלה בידינו מאחד, מרב לרב, עד אותו מעשה, שמה שרב יוסף ראה בשמיים, עליונים למטה, זה שמואל שהיה ראש ישיבה ונפל להיות תלמיד, ותחתונים למעלה זה רבי יהודה שהוא נהיה רב. זה יסוד גדול, לא משנה מי תהיה ומה תהיה, אם אתה לא מכבד אדם שנמצא בצער, אפילו שאתה באמצע שיעור תורה, אפילו שאתה אדם צדיק, שמואל היה צדיק, יסוד עולם שמואל היה, הוא לא כיבד את אותה אישה, לא ראה את הצער שלה, לא ראה את הנזק שלה, לא ראה את העצבות שלה, הוא נענש שמי להיות הרב נהיה תלמיד, והתלמיד שלו נהיה הרב שלו. זה עליונים למטה, זה עליונים שמואל שהיה עליון, היה ראש ישיבה למטה, ותחתונים רבי יהודה שהיה תלמיד נהיה הרב של שמואל. וזה קבלה מאחד לשני, כך אומרים התוספות, שזה מה שקרה, שזה הפירוש עליונים למטה ותחתונים למעלה. על פי הגמרא הזאת והיסוד הזה אפשר לבאר ולומר, כתוב שיוסף הצדיק חלם, הנה השמש והירח ו-11 כוכבים משתחווים לי, ויעקב שמר את הדבר. מה הפירוש יעקב שמר את הדבר? היה צריך לומר ויעקב זכר את הדבר. מה זה ויעקב שמר את הדבר? צריך לומר ויעקב זכר את הדבר. הלשון שמר את הדבר לא מובן, אלא אפשר על פי זה גם לפרש ולומר. יוסף הצדיק, אחים שלו רטפו אותו, שנו אותו, ציירו אותו, ביזו אותו, השפילו אותו, עשו לו את כל הרע שבעולם. ויוסף הצדיק היה בוכה להם ואומר ליעקב אבינו, אבא, תרחם עליי, תדבר עם האחים שיעזבו אותי, תדבר עם האחים שיטיבו איתי, שיקלו עליי, שיפסיקו לצייר אותי, שיפסיקו לבזות אותי. יעקב לא דיבר כלום עם האחים. יעקב נשאר כך, לא התערב, אמר שתיהם הם ילדים שלי, זה הבנים שלי, זה הבן שלי, אני לא מתערב בריב הזה. ויוסף היה בוכה לו, אבא תעצור את הריב, תדבר, יעקב לא התערב. אחרי כן שיוסף חלם את החלום, 11 כוכבים והשמש משתחווים לי, יעקב אבינו אמר, זה כמו עונש, שראיתי את הצער של הבן שלי ולא התערבתי, ולא עצרתי את הריב ולא התערבתי לעזור לו. מה פירוש שמר את הדבר? הוא שמר, הוא ידע שזה כמו הסיפור של שמואל שהיה רב, שבא אישה לבקש עזרה והוא לא עזר לה, והוא נהיה תלמיד, והתלמיד שלו נהיה רב, ככה יקרה עם יוסף. שיוסף יהיה המלך וגם יעקב השמש ו-11 כוכבים, משתחוו לו, ויעקב שמר, מלשון שמר בנפש שלו, ידע שזה מה שיקרה, כי הוא לא יתערב לעזור ליוסף. צריך לקבל על עצמנו קבלה גדולה וחזקה. כל אדם שצריך עזרה, כל אדם שמבקש מאדם טובה, כל אדם שיש לו צרה שאתה יכול לעזור, לדבר, לומר לו, לעזור לכל אדם, להשתדל בכל דיבור. אף פעם אל תרגיש את עצמך באף מעלה, באף דרגה. כל אדם שבא אליך ורוצה ממך משהו, אפילו אם אתה לא יכול לעזור, תענה לו יפה, תדבר איתו, תיתן לו הרגשה של טוב. ברגע שאתה מוסר נפש ונותן לו הרגשה של טוב, כמה דברים טובים אתה עושה. אתה מעודד אותו, אתה נותן לו כוח, אתה מרומם אותו, אתה גורם דברים גדולים בשמיים, ואם חס ושלום אתה לא נוהג כך, אתה יכול לאבד את כל עולמך, את כל גדולתך, בזה שאתה לא עוזר לאנשים ולא משתדל לאנשים אפילו בדיבור. אדם צריך להיזהר מזה זהירות קשה ביותר. אנשים מאבדים את כל מעלתם, אנשים מאבדים את כל הפרנסה,
הפרנסה שלהם. אנשים מאבדים את כל מה שיש להם, על טעות קטנה של זלזול באנשים, על טעות קטנה של דברים שנראים מה בכך. הדברים האלה משנים לאדם את כל החיים מקצה לקצה. נקפיד בזה צדיקים בכל הכוח, ונדע שהדבר הזה הוא מסוכן ביותר, לשמור את הכבוד של כל אדם, לשמור את הכבוד של האיש המסכן, של האישה המסכנה, של הבקשה הקטנה של כל אדם. מבקשה קטנה יכול להרס לאדם חיים שלמים. שמואל מראש ישיבה על בקשה של אישה שהוא לא ענה ודחה אותה, איבד להיות ראש ישיבה. אדם יקפיד בזה בכל כוחו, ונזכה בעזרת השם כולנו לתקן עולם במלכות שדי וללכת בדרך השם האמיתית. ברוכים תהיו. האדם צריך לדעת שרוב הבעיות שיש לו בחיים הן הרבה יותר קטנות מהבעיה האמיתית שיש לו. האדם מגדיל את הבעיה ומעצים אותה. למה? משום שאם יש לאדם בעיה קטנה, אדם חושב שהוא איש קטן. אז האדם לוקח בעיה קטנה ומשתדל לעשות אותה גדולה ועצומה. ואז מרוב שהוא מעצים את הבעיה, באמת הבעיה גודלת, או שהצער והעוגמת נפש שיש לו, זה עוגמת נפש גדולים, כי הוא מעצים את הבעיה. הבעיות הן הרבה הרבה אחוזים, בעשרות אחוזים יותר קטנות מהבעיה שאדם מדמיין לעצמו ומגדיל ומעצים את הבעיה בתוך עצמו. אנחנו רואים במשך 25 שנים שאנחנו זכינו לראות אנשים. רוב הבעיות שראינו אצל אנשים, אנשים העצימו אותם, אנשים הגדילו אותם. אנשים לא מסוגלים להגיד הבעיה שלי קטנה, הם רוצים לרחם על עצמם. אז הם מעצימים את הבעיה בשביל לרחם על עצמם. הם מדברים יותר מדי על הבעיה, מגדילים אותה, מעצימים אותה, והם יוצרים את הבעיה גדולה מאוד. הם מגדילים, הם יוצרים את הבעיה. האדם יוצר ומגדיל ומחיה את הבעיה של עצמו וגורם לעצמו רע ועוול היום ונורא. האויב הגדול ביותר של האדם זה האדם עצמו שמעצים ומגדיל את הבעיות ואת הצרות שלו. אנחנו רואים אצל משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך תדבר לסלע. משה רבנו הולך ומכה את הסלע. על זה משה רבנו נענש שלא זוכה להיכנס לארץ ישראל. מה אנחנו רואים פה? הקדוש ברוך הוא אומר למשה, הבעיה קטנה, צריך רק לדבר לסלע ויצא מים לבני ישראל. משה רבנו מעצים את הבעיה, הולך נותן מכה, הוא עושה מזה עניין גדול, נותן מכה, עושה מזה דבר יותר גדול. דבר יותר גדול, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה עצמת את הבעיה, תענש לא תיכנס לארץ ישראל. כל הצרות והבעיות, אדם מעצים אותם, אדם גורם לעצמו את העוול הגדול ביותר. האדם הוא האויב הגדול ביותר של עצמו, שמעצים ומגדיל ומחריב את החיים שלו ואת עצמו. תמיד אנחנו מספרים סיפור שיש בו מוסר גדול. היה איזה מלך גדול שהיה מלך של מדינה גדולה, והוא לא היה חכם גדול. הוא לקח את המלוכה מאביו, ירש את המלוכה. בוקר אחד המלך הזה קם, והוא אומר לעובדים שלו, לעבדים שלו, הגרון שלי יבש. העבדים שלו אמרו, אוי ובוי, הגרון של המלך יבש, זה צרה גדולה, עכשיו צריך להעצים את זה. המלך הגרון שלו יבש, העבדים, היועצים צריכים להעצים את הבעיה, כי אם זה בעיה קטנה, אז המלך הוא מלך קטן. הלכו והביאו לו שמן מיוחד, שתה את השמן על הבוקר, השמן גרם לו כאבי בטן קשים. המלך הצטער צער גדול, כאבים קשים, הביאו מיד את כל הרופאים של הממלכה. כל הרופאים רואים המלך עם כאבים קשים, חשבו מה לעשות, איך לעשות. בא רופא גדול ואמר, תתנו לו חומץ לשתות. החומץ שהוא ישתה זה יעזור לו לכאבי בטן. נתנו לו חומץ לשתות, עוד פעם הגרון שלו נהיה יבש, הוא צועק, הגרון שלי יבש, מה אני עושה? היה שם איש חכם ועמד ואמר להם, תשתה קצת מים, לא צריך לא שמן, לא חומץ ולא כלום. קצת מים, הגרון לא יהיה יבש. בסך הכל יש לאדם גרון יבש. בשביל הגרון היבש, אדם לא יכול לומר זה גרון יבש, שזה כלום. אז זה כבר צריך להביא שמן. השמן עושה לו כאבי בטן. אז הבעיה הולכת ומתעצמת. צריך חומץ, החומץ שוב עושה את הגרון יבש. וככה חוזר חלילה והולך וגודל הבעיה, והבעיה הולכת ומתעצמת. תשתה קצת מים. אם לגרון היבש, זה יפתור לך את כל הבעיה. אל תעצים את הבעיה, אל תגדיל את הבעיה, אל תגרום לבעיה לגדול. אתה מגדיל, אתה משקה את הבעיה, אתה מחיה אותה, אתה מפרנס אותה, אתה מעצים אותה.
בעיה בלביש יקטיננה, אדם יקטין את הבעיה שלו, ילך ויקטין כמה שאפשר את הבעיה, זה היסוד הגדול בחיים, להקטין צרות, להקטין בעיות, לא לדבר עליהם. האדם מתחיל לקחת בעיה, לדבר עליה, והוא רוצה שירחמו עליו, הוא מעצים אותה, ואחר כך כבר התרגלו לשמוע את הבעיה. אז הוא הולך ומספר אותה עם יותר טעמים ויותר גדולה, כי כבר זה פחות מעניין, והוא הולך ומעצים עד שהוא מאמין בבעיה, והדבר נהיה עול הרעיון, הרעיון נהיה עול על הגב שלו, ונהיה מסע על הגב שלו, וקושי על הגב שלו, והוא מסתבך עם הדברים ומחשבות והסיפורים שהוא מספר, הוא יוצר ובונה לעצמו את הצרה הגדולה. לכן אדם תקטין את הבעיה, תצר אותה, תעשה אותה קטנת, אתה רק תרחם ותעזור לעצמך. לכן צריך לדעת יסוד גדול. המהלך של לימוד הלכה, מתי שאדם לומד הלכה, הוא גורם בדעת שלו שהדעת שלו תהיה מסודרת ונקייה ויותר ממוקדת. מה זה הלכה? הלכה זה הרבה דעות, הרבה מחשבות, הרבה סברות שממקדים את זה לנקודה אחת שכך צריך לעשות. הכוח של לימוד ההלכה למקד את האדם על נקודה אחת, לא להיות פיזור הדעת, להיות ישר, להיות חד, לנקות את הדבר, להיות חד בדיוק לעניין. מתי שאדם קורא הלכות הלאה, דבר אחד, הוא יודע איך להתנהג ולא עם הארץ חסיד, הוא חייב לדעת איך להתנהג, ודבר שני, גם הנפש שלו והרוב שלו והדעת שלו נהיית ממוקדת לדעת למקד דברים בדיוק לנקודה, ולא להעצים ולא להגדיל ולא להרחיב, אלא להיות ממוקד לנקודה. ומתי שאדם ממוקד לנקודה, קל לו יותר לפתור בעיות, הוא נהיה בנפש שלו בנוי איך להיות נקודתי, ולא להתרחב ולא להיסחף ולא להימשך ולא להיגרר, אלא להיות נקודתי בדברים. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנעלה ונתעלה ונזכה בעזרת השם ישועה ולסייעתא דשמיא הגדולה.